שלום לכם. הניסוי שאני רוצה לדבר עליו נקרא בשם גודל התאוצה של מערכת דו-גופית כפונקציה של גודל הכוח שמאיץ את המערכת. המערכת המכנית שלנו מורכבת משלושה גופים. האחד זה הקרונית, עם משקולות עליה, נסמן את המסה שלה ב-M2. הגוף השני זה מתלה שגם עליו יש מספר משקולות, המסה שלו מסומנת ב-M1, והגוף השלישי זה חוט שמחבר את המתלה לקרונית. המסה שלו ניתנת להזנחה. כאשר משחררים את המערכת, היא נעה בתאוצה. על הקרונית פועל כוח הכובד כלפי מטה, M2G, כוח נורמלי שהמסילה מפעילה עליו, N, וכוח המתיחות בחוט, T, שפועל שמאלה. על המתלה פועל כוח כובד כלפי מטה, M1G, וכוח המתיחות כלפי מעלה, T. כאשר מיישמים את החוק השני של ניוטון לגבי הקרונית, ואחר כך מיישמים אותו לגבי המתלה, אחרי כמה פעולות אלגבריות אפשר לקבל שגודל התאוצה A שווה ל-M1G חלקי M1 פלוס M2. כלומר, גודל התאוצה נקבע על ידי שני משתנים בלתי תלויים. אחד זה המשקל של המשקולת, והשני זה המסה הכוללת של כל המערכת. אנחנו בניסוי הזה נרצה לחקור אך ורק את התלות של גודל התאוצה בגודלו של הכוח המאיץ. ולכן, במהלך כל הניסוי, נדאג לכך שהמסה הכוללת של המערכת תישאר קבועה. כפי שאתם רואים, החוט כרוך סביב גלגלת, והגלגלת הזו מחוברת לחיישן מהירות. כאשר המערכת נעה, החוט מסובב את הגלגלת, מד המהירות דוגם את המהירות של החוט, שזה למעשה המהירות, גודל המהירות של כל המערכת. הגלגלת עם חיישן המהירות מחוברים באמצעות חוט לממשק, והממשק מחובר למחשב. את מסת המתלה אפשר למדוד באמצעות מאזניים. עכשיו, במהלך ריצת המערכת נוכל לבנות במחשב גרף של גודל המהירות של החוט כפונקציה של הזמן. ואם יתקבל קו לינארי, הרי השיפוע שלו זו התאוצה של המערכת. נעשה ריצה אחת של המערכת. אני מחזיק אותה במרחק של בערך 40 סנטימטר מהמחסום. עכשיו, על הקרונית יש משקולות בעלות מסה כוללת של 100 גרם, ועל המתלה יש משקולות בעלות מסה כוללת של 50 גרם. עכשיו אני אלחץ עוד דקה על סטארט במחשב, ובמקביל אני אשחרר את הקרונית. ברגע שהקרונית תגיע למחסום אני אעצור אותה ואלחץ על סטופ. על המסך של המחשב הצטייר גרף של המהירות כפונקציה של הזמן, ואפשר לראות שהתקבל גרף לינארי. בזאת סיימנו את הריצה הראשונה. לגבי הריצה השנייה, נזכור שאנחנו רוצים להגדיל את הכוח המאיץ, אבל לשמור על המסה הכוללת של המערכת שתישאר קבועה. איך עושים את זה? טוב ששאלתם. מה שאני עושה, אני לוקח משקולת אחת בת 20 גרם ומעביר אותה מהקרונית אל המתלה. על ידי כך הגדלתי את הכוח המאיץ, אבל המסה הכוללת נשארה קבועה. עכשיו אני חוזר על ההרצה בדיוק כמו בפעם הקודמת. עוד מדידה שחשוב לא לשכוח לעשות זה למדוד את המסה של כל המערכת. הקרונית עם המשקולות והמתלה עם המשקולות, למדוד אותה באמצעות המאזניים, יהיה לזה שימוש לקראת סוף הניסוי. זה המקום לבנות טבלה מתאימה לניסוי הזה, להשלים אותה לגבי כל שש הריצות של המערכת,
יש לנו נתונים של המשקל של המתלה ושל גודל התאוצה של המערכת. עכשיו נלך לסרטט גרף של גודל התאוצה כפונקציה של גודל הכוח המאיץ. זה הגרף שהתקבל על סמך הנתונים בטבלה. התקבל קו ישר שעובר בראשית הצירים בדיוק כפי שמנבט התיאוריה. המספר הזה כאן הוא מספר מאוד קטן שמעיד שהקו הישר עובר בקירוב מצוין בראשית של מערכת הצירים. המספר הזה 1.38 מבטא את 1 חלקי המסה הכוללת של המערכת. אפשר לחשב את 1 חלקי 1.38 ולהשוות עם תוצאת המדידה של המסה הכוללת של המערכת. אוקיי, זה סיום הניסוי, וכנראה שניוטון לא טעה בתיאוריה שלו.